הסבר של תפעול בקר טאץ' מהדגם החדש. במסך הראשי אנחנו נראה שהמסך מחולק לכמה תתי מסכים. במסך הראשון אנחנו נראה סטטוס של כמה יחידות בעבודה, כמה יחידות בתקלה. בקובייה האמצעית אנחנו נראה פה האם יש לוחות זמנים, ובקובייה השלישית פה יהיה לנו תיקיות שחילקנו את היחידות לפי אזורים, קומות, חדרים וכו'. כדי לראות היסטוריית תקלות אנחנו נלחץ על 3 נקודות בפינה הימנית עליונה של המסך ונבחר בהיסטורי. ברגע שניכנס להיסטורי יופיע לנו מסך שיחולק לשתי נושאים, אחד התראות פילטר והשני קודי תקלה שמשביתים את המערכת. לצורך הדוגמה יש לנו פה תקלה 122 שאומרת שרגש סוללה של היחידה תקול. אחרי שפתרנו את התקלה היא תופיע בהיסטוריה אבל לא תהיה פעילה. כדי לחזור למסך הראשי ולהפעיל את היחידות אנחנו נלחץ על החץ פה מצד שמאל להיסטורי ונחזור למסך הראשי. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות להיכנס ולשלוט ביחידות. אחד, דרך Operation Status, זאת אומרת הוא יביא אותנו למסך של היחידות הפעילות, או לאזור, לתיקייה שיצרנו עבור היחידות. אז אנחנו נבחר בתיקייה של היחידות, והוא יביא אותנו למסך שליטה של כל היחידות. תופיע לנו פה הודעה, נלחץ על המסך כדי שההודעה תיעלם, ופה נוכל לבחור ולשלוט ביחידה שאנחנו נרצה לתפעל אותה. ברגע שנסמן אותה, פתח לנו תפריט בצד ימין. פה נראה פרמטרים כמו טמפרטורת חדר, האם היחידה דולקת או כבויה, מצב העבודה, טמפרטורה שאנחנו יכולים לשנות על ידי לחיצה על המינוס או הפלוס, מהירויות מפוח, אם נרצה להגביר את מהירות המפוח של היחידה למדיום, סווינג, אם נרצה לשנות את כיוון פיזור האוויר, וכדי לשנות את מצב העבודה פשוט נלחץ על המוד ויהיה לנו פה cool, dry או fan. עכשיו אם נרצה להעביר את היחידה למצב חימום נצטרך ללחוץ על 3 נקודות פה בצד ימין, ללכת ל-setting וב-dedicated mode setting נלחץ עליו ונוכל להעביר את היחידה ל-heat או לבחור ב-no limits, ובעצם ככה נוכל להעביר את היחידה לקירור חימום כדי למנוע ערבוב של מצבי עבודה. כל הפקודות מבוצעות אונליין, זאת אומרת לא צריך ללחוץ אישור, ואחרי שהגדרנו את ההגדרות בעצם היחידה באופן מיידי מקבלת את הפקודה.